נעבור עכשיו לכתבנו המדיני, אלירן טל, בסוצ'י, מארח הנשיא פוטין את ארדואן ורוחני לפסגה בנושא סוריה. איך מגיבים לכך בירושלים הערב? זאת קואליציה שמטרידה מאוד את ראש הממשלה נתניהו, ציר רשע שכולל את סוריה, את טורקיה, את איראן, וכמובן הכל בחסות רוסית, וראש הממשלה מעביר מסרים מאוד ברורים בימים האחרונים. גם בתחילת השבוע לנשיא מקרון, גם אתמול לנשיא אסד, אומר ראש הממשלה נתניהו, אנחנו נתקוף בסוריה כל מטרה איראנית, אם אנחנו נראה את ההתבססות האיראנית הזאת מתרחשת מעבר לגבול עם ישראל, לא ניתן לאיראנים להשתלט על סוריה. זה מסר חד משמעי שמעביר נתניהו, אגב, להרבה מאוד מנהיגים שהוא משוחח איתם ונפגש איתם בימים האחרונים. את המסר הזה הוא גם מעביר לטראמפ, אבל בארצות הברית לא ממש מתעניינים במה שקורה כאן במזרח התיכון. הנשיא האמריקני עסוק בעניינים שלו ורוצה בין היתר לקדם איזשהו מסע ומתן מדיני בין ישראל לפלסטינים. לא ממש מעניין את טראמפ מה קורה בסוריה, וזה כאמור מטריד מאוד בירושלים, גם את משרד החוץ, כמובן את ראש הממשלה נתניהו, שנמצא כמעט בודד במערכה הזאת מול הרוסים ומול אותו ציר רשע. כן, תודה רבה לך אלירן טל.